שלום לכם, בסרטון הקצר הזה אני רוצה לדבר רגע על הנושא של השבחות לימינציה. לימינציה זה ציפוי ניילון דק שמצפה את הנייר שלכם. הציפוי ניילון דק הזה שומר על הנייר ונותן טקסטורה ומרקם מאוד מיוחד. הציפוי ניילון הזה יכול להיות מט כמו שרואים כאן בדוגמה הזו. הוא יכול להיות מבריק כמו שרואים פה בדוגמה הזו. זו אותה עבודה בדיוק, פעם במט ופעם במבריק. היא יכולה להיות חד צדדית או דו צדדית הציפוי לימינציה. כפי שאנחנו מבינים, הציפוי לימינציה יכול להיות על מגוון רחב מאוד של מוצרים. פולדרים, גלויות, אלונים, ברושורים, כרטיסי ביקור וכיוצא באלה. יש לנו שני סוגים נוספים של לימינציות, אותם ציפויים נוספים שמשביחים את העבודה, שאפשר לעשות בטקסטורה מיוחדת. הראשון הוא מה שנקרא לימינציית משי. לימינציית סטן היא בגוון מט עם מרקם וטקסטורה מאוד מאוד ייחודי ונעים. גם הלימינציה הזאת, לימינציית המשי, וגם הלימינציה הבאה שאני אראה לכם יכולה להיות חד צדדית או דו צדדית, והעלות שלה היא קצת יותר יקרה מהלימינציה המט או המבריקה הרגילה. כאן אנחנו רואים את האופציה השלישית של הלימינציות שאנחנו יכולים להציע, זה לימינציה עם איזשהו נצנוץ וטקסטורה מיוחדת ללימינציה עצמה. לגלויות, לתפריטים, או אם נסתכל לדוגמה במוצר הזה, סוג של תלי דלת. ההשבחה הזאת של הלימינציה הזאת נותנת למוצר איזושהי ייחודיות מאוד מעניינת ומיוחדת, וכמובן שומרת על העבודה. אז זה הסיכום שלנו של נושא הלימינציות. נשמח לתת לכם מענה גם על לימינציה מבריקה, גם על לימינציה מט, וגם על הלימינציות המיוחדות, לימינציית משי, סטן, סופט טאץ', כל אחד קורא לזה בשם אחר, או על הלימינציה הסלקטיבית, מט מבריקה מיוחדת בטקסטורה המצורפת. שיהיה לכם יום